תהיה לי בריאה עם השלך. מי, אני אעזור לך. מה קרה, מאמת לא מרגישה טוב? אני שומעת לעשות חלונות, זה עבודה צידית. אני לא שומעת. לא שומעת? מיה. אמרתי שאני שונאת לעשות חלונות. אין, זה עבודה ציזיקית. ציזיפית אולי. ציזיפית. מה שלא יהיה זה מתלכלך. באבק, בגשם, באים האחיינים שלך ותוקעים את הידיים כל הבמבה והביסטי וכל מה שעשית לא שווה כלום. נחמד. מה נחמד? זה לא נחמד. זה נח, זה מביא את הנחס. תגידי, מה קורה? מה קורה? לא יודעת, כאילו נחתה עליך הבאסה. לא, אני סתם לא מרגישה טוב. זה בגלל הפליט הזה, שאת נושמת. זה עוד סיבה למה אני שונאת חלונות. נו, אז תעשי לך הפסקה. תגידי, בא לך להביא לנו הפוך אם פתחו כבר את הקפה? שנייה, אני יושב שנייה, טוב? יושבי, מאמי, גם משעה מצידי. אני יכולה להמשיך פה לבד, באמת. לא, לא, אני תכף, שנייה, אני אהיה בסדר עוד שנייה. תגידי, מה עובר עלייך? כואבת לי הבטן. הבטן? אז למה את לא אומרת? אני אביא לך קולה. ליאתי, ליאתי, מה יש לך, מאמי? מה קרה? ליאתי, תעני לי, מאמי, מה קורה לך? אני חושבת שירון דינדם. שמע ישראל, אני מתקשרת לאמבולנס, ישר לבית חולים. בחיים אני... את קובעת משפחה? אנחנו כמו אחיות, רק שלא נולדנו לאותה אימא. ואיפה האימא? היא כרגע היא... אתה יכול לספר לי, זה בסדר. לא ממש. אנחנו כמו משפחה, אני נשבעת לך, אני כמו אימא שלה, כמו דודה. אני הבאתי אותה לפה, אם לא אני, אתה יודע, זה לא... טוב, תראי, באופן כללי היא עצמה בסדר. רגע, מה, נשקפה לסכנה? בוא נגיד שטוב שהגעתי. כל הבוקר אמרה שכואבת לה הבטן, אני לא חשבתי שיש לה בעיות גינקולוגיות. מה, יש לה סיבוך ברחם? תלוי איך מסתכלים על זה. מה זאת אומרת? אם הריון בשבילך זה סיבוך, אז היא מסובכת. מה, בהריון? תביני, אחרי מה שקרה, עשינו לה... אוי, בואי לי, כבר לא בהריון, אוי, בואי לי. אם תתני לי להשחיל מילה, אני אשמח לענות לך. לא, לא, אני מצטערת, דוקטור, אני ממש מבועלת פחד. אני מבין, אני מבין. בכל מקרה, היא צריכה להישאר פה לעוד כמה בדיקות. כן. אחר כך אשפוז. כן. ואוטוטו תיגמר פה הבדיקה, ואת תוכלי להיכנס, להיות איתה. כן, בטח, בטח. דקה, אני רק עושה טלפון. כן, רק אם לא קשה לך לעשות את זה בחוץ. טוב, זה טלפון קצר לאמא שלה, בסדר? כן, רק אם לא קשה לך לעשות את זה בחוץ, כי אנחנו... זה משבש לנו פה את כל המכשירים. בסדר, בסדר. אוף. שנייה, זה כל מה שאני יכולה לקבל בסכום הזה. אני הייתי מוותרת על האוטו, לוקחת את הכסף, משקיעה בהייטק. לא, לא מסכן את הכסף. מה קרה לך? הייטק זה סיכון? זה רק הולך ועולה כל הזמן. אז את מעדיפה להשקיע באוטו. תאמיני לי, כל הכבוד לך על הרוח הספורטיבית שלך. מה, לרדת משני מיליון ל-23,000 זה כמו לקפוץ בנג'י בלי חבל הצלה. מי לימד אותי להסתכל על החצי המלא של הכוס הריקה, אה? כן, תגידי לי, למה את ויואל מתחלקים חצי-חצי ולא פותחים קופה משותפת? קבלן יש עקרונות משלו. הוא אומר שכסף של שחייה נדבק במזל מיוחד, אז צריך לנצל את זה. נשמע לי איש מסתורי מהחבר שלך, אבל אם את מבינה אותו, יש לנו... חבירי לו? לא יודעת, לא שאלתי, לא התעניינתי. הוא ניסה לשכנע אותי שאני אתן לו את החלק שלי. נו, ואת הסכמת? אמרתי לך שאני הולכת על אוטו, לא? שלא תציפרי פריירית בסוף, מי יודע, אולי באמת נדבק בו מזל בבן אדם. אני מקווה שהוא ידע לצאת בזמן. למה, מה נראה לך שהוא מכור? את יודעת, כשמילאנו את הטופס טוטו באלנבי, אז הסתכלתי עליו, היה לו מבט כזה בעיניים של... מאוהב. נו, בטח, אנחנו יודעות בדיוק במי הוא מאוהב, לא? מה שאת צודקת. כמה את שמה איתי שהוא לא מכור? נו, מה את מתחמקת? כמה את שמה? אני שם 100. איתך אני לא משחקת. למה? על מה מאמרים פה בכלל? אז מה, שילשת, ריבית, חימשת את הכסף? מה את חושבת? הפסדת או הרווחת? תוצאת ביניים? הפסדתי. מה זה תוצאת ביניים? שהמשחק עוד לא נגמר. שהפסדת את כל הכסף ואתה משלה את עצמך שתזכה בו בהמשך. זה רשום עליי. אני לא רוצה להיות ספרית ואני לא רוצה להיות חופפת ואני לא רוצה לחיות את החיים שלי בין שמפוים וקונדישנרים. שמפוים וקונדישנרים? בשלב הזה כבר לא הקשבתי. אני לא יודעת, אני כל כך משתדלת, אני מנסה לעזור. אני שמה בצד את הקעה שלי והיא פשוט... כמה והלכה, לא יודעת. אני לא מאמינה שזאת ליאת. מה, זה לא מתאים לה? בחיים לא נעלבתי ככה.
גם אף פעם לא דיברה אליי ככה. היא גם מאשימה אותי, כאילו שעשיתי לה איזה... יש לך שפם. לפני יומיים עשיתי. זה מעלה בין המגיל, תנקי. אולי הוא הכריח אותה? חס ושלום? מי? אולי הוא דרות הזה, אני יודעת, אולי הוא גילה שהיא הבת שלי, ואז הוא עקב אחריה והכריח אותה. חכי רגע, תהי לי לנשום חמצן ממה שסיפרת לי עד עכשיו. נורא מצטערת שהתנפלתי עלייך ככה. פשוט יצא לי הפקק. אפילו לבועז לא סיפרתי. לא, לא, תגידי מה שאת רוצה. וואו, אני בהלם. אף מילה. אני דאג. אבל בינינו צריך להסתכל על הצד היפה של כל הסיפור הזה. איפה הצד היפה? שהבת שלך לא תהיה ספרית. לא שזה רע להיות ספרית, אבל את יודעת, בינינו יש דברים יותר אינטליגנטיים. את חייבת להיות אופטימית, אה? צריך להסתכל על החצי המלא של הכוס הריקה. ולפעמים הכוס מתמלאת עוד לפני שאת חושבת שאת צמאה. בוקר טוב. בוקר טוב. אפשר להסתפר? כן, אם נעשה את זה צ'יק צ'אק, יש לי 10 דקות עד הלקוחה הבאה. אני בידיים שלך. תחפפי לו. בבקשה, בוא תיכנס. מריח לי כמו אלמן. די, מספיק, אין לי כוח לשטויות שלך. גבר בגילו, בלי טבעת, אשתו לא הזמינה לו תור? תאמיני לי, הוא לא טועה. אלמן. לא, תודה. המספריים שלי היו לי ביד לפני רגע. רוצה שאני אחליף אותך? שלא תתחרי בטעות על האלמן הנאה ותעשי לו בטעות אופסייד במוח. איזה מטריף אותי, אני חושבת אולי הוא קנה אותו בכסף. הוא היה איש עשיר, אי אפשר לדעת. לא יבואי לך לחשוב ככה. אז איפה המספריים שלי? אני חושב שהם פה. שענית קודם לטלפון הזה. כן, תודה. זה בוקר כזה. אל תדאג, לא אספר אותך, קום בגלל זה. אני נהנה מכל רגע. את מצחיקה אותי. באמת? אז איפה היינו? סיפרת לי על השכונה, אמרת שיש מסעדה בינונית, בית קפה מצוין. סיפרתי לך שאני קבלן שיפוצים. חשבתי להזמין אותך לקפה, אבל עוד לא הספקתי. באיזה כיוון של שיפוצים אתה משפץ? מה שמבקשים. אם את צריכה משהו, רק תגידי. אתה משפץ מצב רוח? לא, אין, אתה לא נורמלי. למה אתה חייב לתקוע את הגז עד הסוף? שעה אני מחפשת את המקום הזה, ואמרתי לך שלא נבוא בשני רכבים. עכשיו איך אני אדע איפה חניתי? אבל לא מדהים אותי, אה? קבעתו? כן, דיברתי איתך או איתך. אני חדשה פה, אנחנו חדשים בשכונה. וולקאם, תתחדשו. תודה. תחפפי לה. הרבה גברים נשואים הולכים בלי טבעת. זה משנה לי את הגלים של הוויברציות של האינטואיציה. איך לא אכפת לעבור לשכונה החדשה? בעלי בחול, ממי. בעלך מסתפר עכשיו, לא? זה בעלי, זה אחי. לבעלי הייתי מדברת ככה. את אומרת. אב שלי בכל זאת לא פספס, כן?